קרנבל תניני, כתבה ריקי זקן. תנין פגש גמל ושאל, סליחה חבר, האם במקרה אתה יודע איך להגיע נא לפארק ברחוב הפנינה? יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. ובכן, הגמל ענה, מכאן שמאלה, משם ימינה. ככה תגיע נא לפארק ברחוב הפנינה. ליווה הגמל האדיב את התנין. בדרך פגשו את הפיל. שלום חברים, לאן אתם ממהרים? לפארק ברחוב הפנינה, השניים עונים. יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. יש קיצור דרך שאני מכיר, אמר הפיל, בואו אחריי אל השביל. הלכו להם תנין, גמל ופיל, בדרך פגשו בארמדיל. היי, מדוע ככה נמרים? והשלושה בפה אחד עונים. יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. אמר הארמדיל, יש כאן מערה, בואו אחריי, נגיע במהרה. תנין גמל, פיל וארמדיל הצטופפו במערה חשוכה. לא הצליחו הם לראות דבר. נקודות אור עפו סביבם, קטנות ומתוקות, חייכניות וזוהרות, אלו הן גחליליות. אומרות שלום ושואלות, לאן פניכם מועדות? לפארק ברחוב הפנינה, ענו הארבעה, יש היום קרנבל תניני, להגיע לשם זה חיוני. גחליליות את הדרך העירו, לפארק ברחוב הפנינה הגיעו. תנין, גמל, פיל וארמדיל, מעליהם גחליליות שרות בגיל. ושקט לא אופייני לקרנבל תניני, כה חיוני. בשם כל הפנינים, אמר התנין. מוזר, הגמל אמר. זה נראה כמו תרגיל, אמרו הפיל והארמדיל. איכן הקרנבל התניני? צחקקו גחליליות בין העצים. היום יום ראשון, קרנבל תניני, וביום שני,